רבנו הקדוש והטהור, רבנו האריז"ל, קצת מושג, טיפה שבים, ממעלתו, ממה שנכתב עליו בספרים הקדושים, האור הגדול הזה, 38 שנים בסך הכל חי. מי שגילה כל סודות התורה, זה היה רבנו אריה. האביו קראו לו רבי שלמה לוריה. הוא היה פה בירושלים אביו. הוא היה איש צדיק ותמים, הולך בדרך השם, קלה כבחמורה. יום אחד הוא זוכר, והנה רואה, נגלה אליו אליהו הנביא. ואומר, אני רוצה לבשר לך, יוולד לך בן, שאין כמותו. יהיה נשמה גבוהה מאוד, בקיא בכל סודות התורה, בכל התורה כולה. פשט, רמז, רעסות, בקיא בכל מה שאפשר לדעת בעולם, אתה תזכה בגלל המעשים שלך, תזכה אתה ואשתך לבן הזה. ואני רוצה להגיד לך, יום הברית, אני צריך לשבת צנדל. אתה תשב, אני אשב לך על הברכיים, אף אחד לא רואה. לא תעשה את הברית עד שאני אבוא. אמר לו בסדר, והנה הוא רואה כן, אשתו בהיריון. והנה, נולד לו הבן, הוא חיכה ביום הברית, הוא ממתין, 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 אליהו הנביא לא בא. הוא בוכה לקדוש ברוך הוא, אומר לו בנו של עולם, מה יהיה איתי? הבטיח לי אליהו שהוא בא. בעודו בוכה, הופ, אז הוא רואה את אליהו הנביא נכנע. אמר לו, אני ננסות אותך, התאחרתי. נראות שאתה מאמין ואתה יודע מה מדובר. ואז אמר לו, תשב. ישב סנדק, ואליהו הנביא ישב אצלו, ושמו את הילד, ויקרא שמו מצייל רבנו יצחק לוריה אשכנזי. אומרים שהיה כבר בגיל 8, עד שאביו נפטר עליו בגיל 8, והיה כמותו, והיה בקיא בכל התורה. אמא שלו אמרה לו, אני לבד אגדל אותך, לא יכולה. יש לי אח עשיר במצרים. אמר, אמא, מה את אומרת נעשה? נירד איתה למצרים, גדל בבית דודו, בעל שיטה מקובצת, רבי בצלאל אשכנזי. היה מורו ורבו עד גיל 15. בגיל 15 עלה על כל רבני מצרים, אז היה שם אוכלוסייה גדולה, רבנים גדולים. כשראה את זה דודו, אמר לו, תשמע חביב, אני מתחנן לפניך, לא יחסר לך כל דבר. קח את הבת שלי, אישה. אמר לו, בסדר. והיה חמיב ופרנס אותו בכל מכל כל. על נהר לילוס עשה לו חמיב בית, היה מסתגר כל השבוע, יושב שם ולומד, יום ולילה. והייתה נשמתו עולה לישיבות של מעלה, ישיבת רשב"י, ישיבת רבי אליעזר הגדול, ישיבת רבי עקיבא, והיה לומד תורה, דברים לא יאומן כסופר. איך הוא זכה להגיע למדרגות נשגבות ונעלות שאין כמותן. והיה נגלה אליו כל יום יום, והיו מלומדים תורה, והיה בקיא מכל מחמני התורה. אחר כך אמרו לו מן השמיים שהוא נשלח לעולם, בשביל ללמד תורה את רבי חיים ויטל. יש נשמה אחת נמצאת בדמשק, אבל לא תלך לדמשק, תלך לצפת, ותקרא לרבינו חיים ויטל מה הלכו שיבוא אליך, ותלמד אותו תורה. והוא לקח דירה בצפת. במשך חצי שנה, כל יום היה בא לרבי חיים ויטל בחלום, אומר לו, תשמע חביבי, אני נמצא פה בצפת, אני נשלחתי מן השמיים ללמוד איתך, תבוא אצלי, אני אלמד אותך. הייתה נשמה גבוהה מאוד מה הלכו. יום אחד קשו באיזה דבר קשה בזוהר, שבוע ימים עד שפירש אותו בר, אמר בואו עכשיו, אני אלך לצפת, הגיע לצפת, נכנס את רבנו אבי. רק הוא נכנס, רבנו אבי אומר לו, אתה חיים ויטל, אני בא אליך כל לילה, אתה נסתפקת בדבר כזה וכזה, זה התשובה. לפני שבועיים היה לך ספק כזה וכזה, זה התשובה. בקיצור, היה לו עולם אחר לגמרי. אמר לו, אבל עכשיו לא רוצה לראות אותך, לך. חצי שנה אני קורא לך. הוא יצא מהבית. לקח לו שם איזה מקום בצפת, וצם שלושה ימים, והיה בוכה, והיה מתחנן להבין שם השם. עשה תשובה גדולה. אחרי זה, בא לרבנו אבי, אמר לו, רבנו אבי, עכשיו, עשית תשובה שלמה, בוא תשב איתי. אבל תדע לך, אסור לך, לקרוא לאף אחד, רק אני ואתה, אני אלמד איתך. ואז למד איתו רבנו אבי, לימד אותו מה שהיום כל המקובלים לומדים, לימד את ברוך בשנה ושמונה חודשים. כל העץ חיים, שמונה שערים, כל חוכמת הקבלה שכתב מערכו, שהוא לא שכח שום דבר מה שהרב אמר לו. ואחר כך נפטר רב הארי, ומערכו היה כותב את הדברים ומסדר אותם, והיה מלמד לחברים שלו. מסכת חייו לא היו פשוטים. רבנו אריזל ישב ועסק בתורה, ופתח לפנינו דרך לבאר, להסביר את תורת רשב"י בספר הזוהר. לולא רבנו אריזל, לא היינו מוצאים ידינו ורגלינו בספר הזוהר, הכל כחידה סתומה. לא היינו יודעים מה זה תורת הנסתר בדיוק. רבנו אריזל, שפתח לנו את העיניים ואמר לנו איך ומה בספריו הקדושים ישכון אור. הוא הצינור המעביר לנו ממשה רבנו, מרבי שמעון בר יוחאי, מכל הצדיקים, את תורת הקבלה המוסמכת עד דורנו. אמר להם לתלמידיו יום אחד, רבותיי, היום יום שישי, בואו נלך לכותל המערבי ונעשה שבת בירושלים, ויבוא המשיח.
אבל לשבתנו הכינו חמין, הכינו דגים, אז אפשר לחכות עוד 10 דקות עד שנלך להגיד להם? אמר להם, לא, רק עכשיו. אמרו לו, טוב, עוד 10, אמר, חלפה שעתה. אם הייתם אומרים לי עכשיו, עכשיו היינו בכותל, המשיח כבר היה, כבר היה, כבר היה. מספר רבי חיים ויטל, פעם אחת שאלתי אותו, רבנו האריז"ל, מה עשית שתהיה מקובל כזה גדול, שתגיע למעלה כזאת גדולה? אמר לי, היות שטרחתי מאוד מאוד בתורה יותר מכל שאר אנשי דורנו. כמה לילות בלא שינה על מאמר אחד, ולפעמים 6 ימים של ימי החול שבשבוע, היה מתבודד ויושב על מאמר אחד בזוהר בלבד, ולא היה ישן כמעט רוב הלילות שבשבוע. הגיעת התורה, כך כתוב בספר שער רוח הקודש. רבנו הארי עשה לנו מהפכת עולם. יום אחד רבי חיים ויטל היה יושב לומד אצלו, והיה מתקשה להבין. אמר, אתה יודע למה? כשהיית תינוק פחות משנה, אמא הניקה אותך בלילה, ואתה לא רצית לנק, היית עייף, רוצה לישון. אבל היא ידעה, אם לא תנק עוד שעה, אתה תעיר אותה, ואין לה כוח, אז החזיקה אותך. אתה התרגשת, שרדת את אמא שלך. בגלל זה, פגנת בנשמה, אתה לא מבין תורה. ואתה, מה אני אעשה? תצום 3 ימים, מתחפר לך. ככה היה. מה שרבנו האריז"ל רבותיי היה אומר לאנשים ומגלה להם זה עבודת השם. עבודת השם פרטית השייכת בכל אדם. בתור רב או בתור מקובל שרואה, היה מדבר על רוחניות, לא היה מחפש את הגשמיות. ממילא אם אנשים תקנו חטאים, היה להם כבר הכל. אדם שמתקן את חטאיו, מתקן את מעשיו, יש לו כבר הכל. אומר רבי חיים ויטל, הייתי לומד, שוכח. אמר לו, אני, אל תדאג, מחר אני עושה לך טיול. זה טיול של רבנו הארי. נסע איתו לטבריה על גמל, והלך לקח סירה, ולקח אותו, התחיל ללמד זאת תורה באמצע ים כנרת. הגיע לאיזה מקום, אמר לו, אתה רואה פה? פה זה בעירה של מרים. התכופף רבנו הארי עם ספל, לקח מים, אמר לו, תברך שהכל. תברך שהכל, אומר, ונהייתי כמעיין המתגבר. איזה תורה אני מבין. אני זוכר הכל, אני יודע הכל. מאותו יום נפתח לי הלב, לב רחב. יש סיפור ידוע על רבנו הארי, שבאחד הימים הוא הלך עם התלמידים שלו לקבר של הושע בן בארי, ובאמצע שהיה מאחד ייחודים, הארי הקדוש נפלה עליו עצבות גדולה. שאלו אותו התלמידים, רבנו, למה יש לך עצבות? הוא אמר להם, אני רואה שנגזרה גזרה קשה ביותר על עם ישראל, ועל תושבי צפת במיוחד. שאלו אותו, איזה גזרה? אמר להם רבנו הארי, שנחל של ערוב יבוא, ישחית את כל השדה, את כל התרועות, את כל השדות שבעיר. שאלו אותו, רבנו, למה, מה קרה, למה ככה הגזרה הקשה ביותר? אמר להם רבנו הארי הקדוש, בגלל שיש איזה אדם בשם רבי יעקב, שהוא מצטער ויש לו צער גדול על הצער שיש לו, הגזרה הזאת באה על עם ישראל. מיד הלכו כל התלמידים של הארי ואמרו לו, רבנו הקדוש, מה נעשה? גזרה כל כך קשה, תיתן לנו עצה, מה לעשות? אמר להם רבנו הארי, נאסוף כסף. כל אחד הוציא מכספו, הכינו שקית מלאה בכסף. הלך רבי יצחק הכהן, חיפש את אותו רבי יעקב, מצא את הבית שלו, בית שבור, בית מוזנח, בית עלוב, דפק בדלת, ויעקב היה יושב ובוכה עם ילדיו. שאל אותו רבי יצחק, למה אתה בוכה, מה יש? אמר אותו רבי יעקב, העבודה שלי זה לשאוב מים, והכלי שאני שואב בו מים נשבר, ואני בא בטענות כלפי הקדוש ברוך הוא, למה אין לי פרנסה, למה אין לי כלי, למה אין לי לתת לילדים שלי לאכול, יש לי צער גדול. מיד רבי יצחק צעק ואמר לו, אתה מקטרג על כל כלל עם ישראל, קח כסף ותפסיק לקטרג, ומהיום הקהילה של הארי הקדוש תתמוך בך, ועכשיו תתפלל שיפסיק הגזרה שצריכה להיות. עבר יומיים, פתאום ראו נחל של ענן של הרבה, התלמידים פחדו, אמר להם הארי הקדוש, אל תפחדו, הגזרה התבטלה. כולם הלכו לאורו באופן שבצפת היו הולכים לאור רבנו הארי, הסביר להם את זה בעמקות, מה זה המעלה שכל מי שקם כל לילה בחצות ובוכה על גלות השכינה, ואחר כך לומד תורה, מחזק ועוזר לשכינה הקדושה, ואחר כך מתפלל שחרית בנצח המה, ואחרי השחרית עוד קצת עובדים. וזה מה שבאמת מבטל הגזרות הקשות, כי היו קמים כל לילה בחצות, היו עובדי השם.
כל זה היה בתקופת רב הארי, וזה הקים שכינתה מאפלה. זה עשה כזה קירוב גדול, שהייתה משפעת שפע גדול על עם ישראל. היה שמחה גדולה בכל בית בעם ישראל. שמזכה אותנו לעובדו לעם. יקרב לנו הגאולה, נזכה להיות בבניין בית מקדשנו, וכן ירצון לומר אמן.